נתקדם. מה עוד נתנו בחדשות השבוע? צומת אוהלים שבנגב יום שישי האחרון. הנוסעים בכביש הבין עירוני לא האמינו למראה עיניהם. באמצע היום סמוך לבאר שבע צעירים בדואים עושים ככל העולה על רוחם. עולים עלי תנועה נוסעים בשוליים ואז ראו לפנים שעומד מחוץ לחלון הרכב. יורה באוויר ללא הפסקה. למדו איתי בבית ספר, מקיפה. ביטי ברעלה. באלוהים, אם הרעלה זיהיתי, אם הכיסוי. אבל הוא סיים בגרות, אה? זה לא מצחיק. האמת, זה לא מצחיק מה שקורה שם עכשיו בדרום. מה עוד נתנו בחדשות השבוע? תלונה נוספת, הפעם היא תל שבע על יריות. בסרטון הזה ניתן לראות את הרכב חונה, ולידו עומדים רעולי פנים שיוצאים ממנו ויורים באוויר. טוב, זה סתם מפחיד, זה לא מצחיק. צומת אוהלים, 5 דקות מבאר שבע, נראה גם היום כמו שטח הפקר. 5 צעירים בדואים עוצרים את רכבם באמצע הכביש, רצים בנתיבי הנסיעה ומנסים להוציא בכוח מהטנדר שעומד ברמזור אדם, שיושב בסמוך לתא הנהג. כאן בתמונות האלה כבר אפשר לראות שהם משתמשים בין היתר גם בעלות. ראשי רשויות בדרום כבר פנו היום למפכ"ל המשטרה ולשר לביטחון פנים וטענו כי מדובר בחציית קו אדום שאסור לעבור עליו לסדר היום. יש משהו אחר? השר לביטחון הפנים ארדן ירד היום לדרום להיפגש עם ראשי הרשויות שם. או, עכשיו זה נהיה קומי. עכשיו, there's a new sheriff in אום אל-חיראן. גלעד ארדן מגיע לעשות סדר אצל הבדואים. מה כבר יכול להשתבש? העיר הזאת קטנה מדי בשביל שנינו. זאת אומרת, היא לא מוכרת כעיר. כן, זאת לא עיר. זה יותר 2 פחונים ואתון. כן, קדימה, קדימה. בואו נשמע מה המסקנות של השר לביטחון פנים מהביקור בדרום. איך המשטרה יכולה להחזיר שם את הביטחון? זה פוגש את המשטרה לצערנו אחרי שהרבה מנגנונים ממשלתיים נכשלו בטיפול. גם לשופטים יש מה לתרום, אותם שופטים שנותנים עונשים מאוד מאוד מקלים על ירי בלתי חוקי. אני חושב שהיום גם בגלל האינטרנט והסלולר שכל אזרח מצויד בהם, אז אנחנו נחשפים הרבה יותר למקרים שהיו קיימים גם בעבר. אמרתי לכם שבסוף יהיה מצחיק. המנגנונים הממשלתיים אשמים, השופטים אשמים, אזרחים שמצלמים את האלימות הבדואית אשמים. יש משהו אחד שהשר לביטחון פנים יכול לעשות כדי להביא לתושבי הדרום ביטחון פנים? אנחנו עוד השנה נשלים את התקנת כל המצלמות בכבישי הדרום שעוטפים את היישובים של האוכלוסייה הבדואית. נהדר, מצלמות. אתה יודע, ארדן, מה זה מצלמות בשביל הבדואים? מתכות. אני חושב שהתמונות שהראינו מוכיחות לא מפריע להם שהם מצלמים אותם, אבל הם יודו לך מאוד על המתכות. בוא, ארדן, אולי עדיף שלא תתערב. זה גדול עליך, להילחם בפשיעה. עדיף שתתרכז באויבים שאתה מסוגל לנצח. נגיד, נטלי פורט. כן. בוא, מה זה? ענק עם פרסוליים עבים. מה זה? 17 שעות איפור. תקשיב, גן האינטרנשיונל אמרה, נטלי פורטמן, את גמדה עם ראש גדול. עכשיו, יש לי אני הולכת פה מאוד בעדינות, תקשיב. במקום דן האינטרנשיונל, לא יודעת אם הייתי הולכת דווקא על בודי שיימינג. אתם ראיתם בתחילת השבוע איך ארדן הגיב כשנטלי פורטמן החרימה את הפרס שהייתה אמורה לקבל כי לא מצא חן בעיניה להיות ליד ביבי שלנו? ראיתם איך ארדן הראה לה מה זה? גלעד ארדן, במכתב ששלח לה, השווה בין הסכסוך הישראלי-פלסטיני למלחמת הכוכבים, קריצה לתפקיד שגילמה בעבר בטרילוגיה הפחות מוצלחת של הסדרה. אנקין סקייווקר, דמות שאת מכירה היטב, עבר תהליך דומה. הוא החל להאמין שאבירי הג'די הם הרעים, ושכוחות הצד האפל הם שומרי הדמוקרטיה. אני קורא לך לא לתת לצד האפל לנצח. עכשיו הכל ברור? זה לא שגלעד ארדן דבר שטויות, אנחנו פשוט לא מבינים אותו, כי הוא יודה. חירן היה פיגוע דריסה, לא? זאת הייתה אינתיפאדת הצתות? לא. שר אני ביטחון פנים. כן. ראיתם? ראיתם? לנטלי פורטמן! עובדה, עובדה. מאז המחאה
המכתב שגלעד ארדן כתב לה, נטלי פורטמן לא ביטלה יותר אף קבלת פרס בישראל. לזה ארדן טוב, לזה הוא מסוגל. מה אתם רוצים ממנו עם הבדואים עכשיו? בואו אנחנו נעזור לארדן להרוג שתי ציפורים במכה, או ברבור שחור וברבור לבן במכה אחת. תעזרו לו להפיל לנטלי פורטמן את כל בעיות ביטחון הפנים של ישראל. הבדואים שמתפרעים בדרום, הטרור החקלאי בצפון, פיגועים, פעולות תג מחיר, הכל. היא אשמה? היא אשמה. נטלי פורטמן. נטלי פורטמן. ברור שהיא אשמה בטרור. ברור, ברבור לבן פלוס בקבוק תבערה, מה קיבלתם? ברבור שחור. זאתי ברבור תבערה. איך זה לנו? ברבור תבערה. זרקו עליי ברבור תבערה. אצל הבדואי שנורא באום אל-חיראן, מצאו בבית לא רק ישראל היום, גם הוליווד ריפורטר. זה וואו. מוכיח מעורבות בטרור. עושה לי תחושה שזה היה פיגוע. נטלי פורטמן היא BDS, היא אויבת העם, היא הסכימה להשתתף בסרט אזור חופשי של עמוס גיטאי, רק כי היא ידעה שככה היא תצית את אינטיפדת הבודדים שיגיעו לראות את הסרט הזה. כל הילדות שדוגרות עם מספריים במזרח ירושלים זה בגלל נטלי פורטמן, היא שחקנית הוליוודית. שתאמץ אותן. בגלל נטלי פורטמן, הקצינים במשטרה, הם הבינו שאם הם מגיעים לתפקיד בכיר, אז הכוח איתם. ואם הם רואים איזה פקידה כזאת בת 20 מדליקה, אז גם הכוח מתעורר. נטלי, תגידי לחבר'ה שלך מסטאר וור, שבמקום סתם לנופף אחד מול השני בחרב אור אדומה וחרב אור כחולה, שיעמדו בלילה ליד כביש בדרום, וככה אולי מישהו מהבדואים יחשוב שיש שם נוכחות של משטרה. שילחמו בצמתים. סירנו אותי. אולי הם יחשבו שזה משטרה. אבל אתה יודע שברור שנטלי פורטמן היא אשמה בכל המערב הפרוע הזה יש בכבישים בנגב, באמת. כי אתה יודע, שישי בערב, הבדואים הולכים לראות סרט בסינים, עשיתי חורה. אתה יודע, נשארו הכרטיסים רק לסיפור על אהבה וחושך. עכשיו, שעתיים וחצי על ימי המנדט בירושלים, גם אתה יוצא החוצה, גונב אוטו, ונוסע 200 כמה רק כדי להרגיש בחיים. אלוהים ישמור. ודרך אגב, אתה יודע איך נקרא סיפור על אהבה וחושך אצל הבדואים? איך? סיפור. הפוליגמיה חוסר חיבור לחשמל זה כבר בלתי. הכל שם, הכל. זה סיפור. אתה בא לראות סיפור? שרתו. תגידו מה שתגידו על הבדואים, הם לפחות מלאים באנרגיה. הסיבה שהם משתוללים בלילות ויורים ונוסעים כמו מטורפים, עודף ברזל. נטלי פורטמן, היא מטריפה את גלעד ארדן, כי היא קיבלה המון המון מחמאות על פסלון האוסקר שהיא קיבלה. וכאן יש לכם בן אדם אמיתי שעומד בחיבוק ידיים ולא עושה כלום. לא תגידו מילה טובה. יואו, אבל ראיתם שאורן חזן הוא אמר שצריך לשלול לנטלי פורטמן את האזרחות. כן, טוב. הוא יודע איך הבחורה מתיישרת כשאתה לוקח לה את הדרכון. עשינו מה שיכולנו כדי לעזור לגלעד ארדן. עכשיו הוא יכול להאשים בהתפרעויות של הבדואים בדרום לא רק את שאר הממשלה ואת השופטים ואת הציבור שמצלם, אלא גם את נטלי פורטמן. רק גלעד ארדן בסדר, כמו גמל שלא רואה את הדבשת של עצמו. תיזהר, ארדן, שהבדואים לא יעלו עליך. במקום לקחת אחריות, הוא יורה לכל הכיוונים. תיזהר, ארדן, שהמשטרה לא... לא, היא לא תעשה לך כלום. לא, אבל צריך להבין, המשטרה היא לא אשמה במצב עם הבדואים בדרום. יש איזו סיבה אחרת. פערים מאז קום המדינה, או מאז בעצם מלחמת ששת הימים שנוצרו שם, של מאות אלפי בדואים שלא מחוברים למוסדות המדינה, שגדלים שם ילדים, עשרות ילדים למשפחה פוליגמית, בלי שיש להם מסגרות חינוכיות, בלי שיש להם מה להפסיד בחיים. וזאת הבעיה. לבדואים יש עשרות ילדים, מה שאומר שאין להם מה להפסיד. מה שאומר, וזה באמת, זה כל בן אדם עם היגיון מבין, שהם לא מפחדים להיכנס לכלא. כלומר, שהבדואים לא סופרים את המשטרה. למשטרה אין מרות על הבדואים, ואם לשוטרים אין מרות, אין להם מוטיבציה לזיין אותם. אני חושב שחמור אומר שהוא לא מבין מה הבעיה עם זה, שכמפקד הוא קיים קשר מיני עם 8 פקודות שלו. עכשיו, אני אזהיר, הבעיה היא שבגלל זה לא מצליחים יותר לפענח פרשיות רצח, כי בכל זירה ה-DNA היחידי שמוצאים הוא של ניסו שחם. ניסו שחם, באמת, הוא עשה דברים שהם בזויים, הם דברים דוחים, לא מוסריים, שערורייתיים, אבל לא פליליים. וזה שם אותו בקריטריונים להדלקת משואה. נשואה לא נדלקת, הוא מדליק אותה. זהו, בדיוק, זה מה שרוצה. היא לא נדלקת, יבוא לך, מתוקה, יבוא לך. מה קרה? פרשייה לא נעימה, אבל לי אישית טוב לשמוע שהוא לא דופק רק את המתנחלים.
זוכרים מה ניסו שחם אמר על המפגינים נגד ההינקות בכפר מימון? מה, איך אני אשכח את זה, אלוהים? כאילו זה היה... תזכיר לי מתי זה היה. הוא אמר, אני אצטט, חרה עליהם שיסרפו, אני אזיין את האימא שלהם, אני הייתי גובה עדות גם מהאים עם אימא שלהם. זה היה כדי לא להגיד את הציטוט הגש שאני... אתם גם שמים צפצופים, לא? לא.